בתחילת המלחמה, אמא שלי ואני הגענו לוורשה, ושם גרנו בבית הקברות אצל דודי אברהם משה פוזנר, שהיה מנהל בית הקברות, כי הדירה של דודי הופצצה ולא היה לו איפה לגור, אז הוא עבר לבית הקברות. בינתיים הגיע גם אבי מלבוב, תפסו אותו, ובמשלוח הראשון, בתשעה באב, נשלח אבא לטרבלינקה. דוד פוזנר דאג שיהיה לנו מקום מחבוא. שם בורחים כשגרמנים מגיעים לשער. 6 בספטמבר, יום א' של סליחות, הגרמנים הודיעו שכל היהודים הנמצאים בגבולות הגטו, שכבר היה מאוד מצומצם, צריכים להגיע לכיכר זמנהוף. מי שהספיק להסתתר בבונקר שהיה לנו, נשאר בבית הקברות, ואני ואימא שלו הספקנו, והדוד והדודה, אז אותנו לקחו לבניין היודנראט שהיה בכיכר זמנהוף. בן דודי הרופא ואשתו נרצחו על יד הבונקר. למחרת הודיעו הגרבנים שכל האנשים הנמצאים בבניין צריכים ללכת לאומשלגפלץ, פרט לכמה עובדי בית הקברות ועוד מוסדות מסוימים. היה שם שומר מתים אחד בשם משה גלבקרון, הוא לקח את אמי כאילו שהיא אשתו, והכניסו אותי בתרמיל גף, הוא הציל את אמי ואותי. את אמא ואת הדודה גיצ'ה ראינו פעם אחרונה כשהכניסו אותם לתוך שער של מיידנק, ואותי ואת הדוד שלחו למחנה בוזין, ואנחנו נדדנו שנינו לאורך עוד 8 מחנות. הדוד פוזנר כל הזמן היה מעודד אותי, מחזיק לי את היד שלא יפגעו בי אנשים אחרים, עם מילה טובה, עם חתיכת לחם, החזיק אותי בחיים. 4 ימים לפני שהשתחררנו, הוא כבר היה חולה, מותש, וגם ברגעיו האחרונים ביקש, אברש, תקרא קריאת שמע. ואני אמרתי לו, לא, אני אגיד, המלאך הגואל אותי מכל רע. הוא אמר, נכון, רק מלאכים יכולים להציל אותנו פה. ועצם את עיניו. בראש שנה תשע"ו, הגעתי באונייה מטרואה לחיפה. משם הגעתי למקווה ישראל, למדתי כאן 2 שנים, הייתי כאן מדריך, מורה, מנהל, נשאתי את רבקה לאישה, ואנחנו שבט חדש מאותה ילדה שהייתה בברגן בלזן, ומאותו ילד שהיה בבית הקברות.